נבחרת ישראל בעתודה מסיימת אליפות אירופה עד גיל 20 במקום הרביעי, אחרי הפסד למונטנגרו ולספרד שבסופו של יום גם זכתה באליפות. ספרד ללא ספק ממה שראינו הייתה נראית הקבוצה הכי טובה בטורניר הזה, ואם אנחנו מסתכלים על נתונים סטטיסטיים קבוצתיים, אנחנו יכולים לראות שהם גם קלו באחוזים הכי טובים מהשדה בהפרש 51.6% מהשדה ו-43.1% ל-3, שזה גם מה שכנראה ניצח להם את המשחק נגד ישראל, ששמרה לאורך כל האליפות הגנה שהיא הגנה אזורית שהופכת להגנה אישית, שזה גם בסופו של דבר אחת הסיבות למה אנחנו מצליחים כל כך ברמות האלו, כי אתם יכולים לראות שהנבחרות, כלל הנבחרות, כמעט ולא מצליחות לעבור את ה-30% ל-3 בגילאים האלו. בדרך כלל אין עדיין הרבה קלעים יציבים, וספרד היא נבחרת קצת יותר חריגה באספקט הזה, והגנה האזורית של הנבחרת היא הגנה שבדרך כלל שחקנים צעירים מאוד קצת יותר קשה להם להתמודד איתה, כי בגלל שהיא מתחלפת זה הגנה שהם בדרך כלל לא רואים בגילאים האלו, אז הם פחות יודעים איך להתמודד ואיך להגיב אליה, והם צריכים להגיב כנראה חלקם בפעם הראשונה לסוג הגנה כזאת, וזה כן הפך את הנבחרת ליותר אפקטיבית בחלק ההגנתי ועזר לנו לנצח משחקים בשורה התחתונה. השאלה היא עד כמה ההגנה הזאת מפתחת את השחקנים אישית לרמה שבסוף הם יוכלו להגיע לרמת בוגרים ולשמור את אותה הגנה בצורה אפקטיבית, או להיות אפקטיביים בהגנה באופן כללי, כי הם צריכו לשמור הרבה יותר אחד על אחד. זה לאו דווקא סותר, אבל זאת גישה מסוימת, והיא מביאה הישגים, אז אין לי בעיה איתה. כי בסוף אם הנבחרת הייתה רק מנצחת אבל לא מצליחה לייצר שחקנים לרמת הבוגרים, אז זה היה כמובן הרבה יותר בעייתי. אבל אם אנחנו מסתכלים על האליפויות האחרונות ועל ההישגים של הנבחרת הישראלית בארבעת האליפויות האחרונות, זה פעם רביעית שאנחנו מגיעים לפיינל 4, מתוך 4 פעמים 3 הגענו לגמר ופעמיים לקחנו את האליפות. ואם אנחנו מסתכלים על התוצאות בשורה התחתונה ברמת הבוגרים, יש הרבה שחקנים שהיו באליפויות האחרונות ומשחקים קודם כל בליגת העל הישראלית, לאחר מכן יש לנו 3 שחקנים שמשחקים כרגע ביורוליג, לא במכבי תל אביב, שזה גם יובל זוסמן, גם תמיר בלט וגם ים אדר, וכמובן דני אבדיה ב-NBA. אז מבחינת הישגים יש לנו שחקנים שהם כן יוצאי דופן כמובן מבחינת הכישרון שלהם, ומצליחים גם ליישם את ההגנה באירופה. ואם אנחנו מסתכלים גם על אבדיה, גם על מדר וגם על זוסמן, אחד הטיקטים המרכזיים שלהם זה החלק ההגנתי לפני הכל. ואם אנחנו מסתכלים על הנבחרת של השנה, אז גם השנה אנחנו רואים לראות שחקנים שמסתיינים באספקטים מסוימים, שקודם כל זה לפני כולם נועם דוברת, שאומנם לא קלה באחוזים גבוהים באליפות הזאת, היא קלה רק לדעתי 38% מהשדה, 34% ל-3, שזה יפה, אחוזים שלוש היו טובים, האחוזים מהשדה קצת יותר טעוני שיפור, אבל חלק מזה כי הוא היה צריך הרבה פעמים לקחת זריקות התאבדות של סוף שעון, כי הוא היה ה-go-to-guy של הנבחרת, אבל כן מרגיש שהוא עשה איזושהי קפיצת מדרגה והתבגרות מבחינת היכולת שלו. הוא היה נראה כמו שחקן בוגרים בין שחקנים צעירים מאוד, והניסיון שלו שהוא משחק כבר 3-4 שנים ברמת בוגרים עושה את שלו. גם בחלק ההגנתי הוא היה טוב, בחלק ההתקפי הוא היה המנוע המרכזי של הנבחרת, ובסוף הביא אותם למקום הרביעי, שזה יפה מאוד. גלעד לוי היה אפקטיבי בחלק ההתקפי, מקום שני באליפות אם אני זוכר נכון במדד האפקטיביות, אבל אני מרגיש שאפשר להשתמש בו קצת יותר טוב בחלק ההתקפי. הרבה פעמים לא הצלחנו למצוא לו ולהביא לו את הכדורים במקומות הנכונים, והוא קיבל את הכדור הרבה פעמים מאוד רחוק מהפוסט. חלק מזה אולי בגלל שלא עשו מספיק תנועות עבורו, וחלק מזה גם כי הרבה פעמים הוא נתן לשחקנים לדחוף אותו יותר מדי, והוא יצטרך להוסיף איזושהי מסת שריר ולראות איך הוא מצליח להתברג. יהיה מעניין לראות איך הוא מתברג השנה בהפועל ירושלים יחד עם דוברת. עוד שחקנים שבלטו לטובה לדעתי, עמית אהרוני, מאוד אהבתי לראות איך שהוא מנהל את המשחק, שחקן מאוד חכם, היה כיף לראות את הצורה שבה הוא מניע את הכדור ובאמת מנהל את ההתקפה. הראל רינסקי עשה אליפות מצוינת עם מעל 50% מהשלוש, שזה כמובן אחד הדברים שתמיד מתורגמים מאוד מהר לרמת הבוגרים. זה משהו שאם אתה רואה שחקן בגיל כזה שיש לו את היכולת לרווח ככה את המגרש, יש לזה ערך מיידי גם ברמה הבוגרת. ויש כאן עוד כמה שחקנים, יש את בורג, ויש כאן עוד כמה שחקנים שאני בטוח לא מציין כאן, אבל עשו אליפות לא רעה בכלל. ובסוף, אם אנחנו מסתכלים על זה במקרו, על כל התהליך שבאמת איגוד הכדורסל עשה והכדורסל הישראלי עשה בשנים האחרונות, בהובלת פיני גרשון ועוד הרבה אנשים אחרים שנמצאים שם מאחורי הקלעים, שאני פחות מכיר, אבל אני יודע שבשורה התחתונה מבחינת הישגים ומבחינת תוצאות, יש תוצאות מיידיות בכדורסל הישראלי, גם ברמת פיתוח השחקנים שמגיעים לשחק באירופה, וגם ברמת האליפויות של הנבחרות הצעירות, וגם הרמת של הנבחרת הבוגרת נראית לטעמי יותר טוב השנה ובשנים האחרונות מאשר בשנים עברו. עכשיו, כל מה שצריך זה, כמו שאמרנו גם בנוגע לכדורגל וגם בשנים קודמות,
לראות עם הקבוצות הישראליות שהגיעו וזכו באליפות אירופה, זה לראות איך השחקנים האלו כן מתברגים ברמת הבוגרים. אז דוברת וגלעד לוי משחקים בהפועל ירושלים בשנה הבאה, שאלה כמה הם יקבלו לשחק בהפועל ירושלים ורול גדול. יש כאן עוד כמה שחקנים שיכולים בהחלט למצוא את מקומם בליגת העל לפחות, ואולי בשנים הבאות גם להתברג בקבוצות יורוליג, יורוקאפ, במיוחד עכשיו שיש לנו לא מעט נציגויות באירופה בכדורסל הישראלי. אבל בשורה התחתונה הם צריכים לשחק ולא להיות רק שחקנים שהם קונוסים, שכל מה שהם צריכים לעשות זה לעמוד בפינה ולא להפריע, וכשהם מקבלים את הכדור לזרוק או אולי לעשות את המהלך שלהם ולחכות לצפות בזרים שמגיעים. אני אישית חושב שליגת העל חייבת לעשות איזשהו שינוי רציני עם כל מה שקשור בזרים, או לפחות לייצר איזושהי דינמיקה שבה שחקנים צעירים כן מקבלים דקות ומתפתחים ברמת הבוגרים. וזה מדהים שאנחנו אומרים את זה לגבי כמעט כל ענף בספורט הישראלי, כי הרבה פעמים קבוצות מאוד מפחדות לתת לשחקנים צעירים שטועים יותר באופן ממוצע מן הסתם, כי לוקח להם זמן עד שהם לומדים לשחק ולהתמועד ברמות האלו. הם מאוד מפחדות לתת להם לשחק כי הם פוחדות לרדת ליגה, והם פוחדות מההשפעות המיידיות, ולא באמת אכפת להם הרבה פעמים מהפיתוח לטווח ארוך, פיתוח אמיתי לטווח ארוך שהם יוכלו לזכות וליהנות ממנו בעתיד. וזאת בעיה גם בכדורסל, גם בכדורגל וגם בכדוריד, שראינו אתמול את נבחרת הכדוריד שלנו גם כן זוכה בדרג ב' לאליפות אירופה. כמעט לא דובר על זה בתקשורת, אבל גם בכדורגל יש לנו בשנים האחרונות המון ליגיונרים שמשחקים באירופה ולא מקבלים לשחק ברמה המקומית, שזה אבסורד. הם מקבלים לשחק, הם מקבלים את הבמה האמיתית שלהם דווקא בקבוצות בליגות הרבה יותר חזקות, הרבה יותר גדולות, וגם שם יש בעיה מרכזית של ארבעה זרים שמשחקים מתוך שבעה שנמצאים על המגרש. בכדורסל יש הרבה פעמים גם כן כמות זרים יוצא דופן, שזה כבר לפעמים נראה כמו ליגת פיתוח. בכדורגל יש לנו אמנם הרבה יותר ישראלים שמשחקים, ובכדורגל זה בעיה קצת שונה, כי בכדורגל לא משחררים שחקנים שהם צריכים ומקבלים את ההצעות שלהם מאירופה, ואז בעצם תוקעים שחקנים מוכשרים מהנוער ולא נותנים להם את הדקות ברמת הבוגרים, כי יש להם שחקנים שהם יותר מוכחים, אז הם מעדיפים להשאיר אותם שמה במשך הרבה שנים, לתקוע אותם ואת השחקני נוער, ואז אין איזושהי תחלופה ושחקנים צעירים לא מקבלים את הבמה בשלב מוקדם. אז נו, יודעת מה אתם חושבים בתגובות? אני אישית מאוד נהניתי מהנבחרת, אני חושב שזה הישג נהדר, מקום רביעי באליפות אירופה, שגם אם קצת יותר מזל יכול להיות אפילו להיות יותר גבוה. הדבר האחרון, מגיע באמת כל הכבוד מאמן אורן אהרוני, שכמובן יש הרבה אנשים מאחורי הקלעים שעושים את העבודה, אבל הוא עושה את העבודה בפועל עם השחקנים, ועשה פה באמת אליפות מצוינת בתור מאמן. מרגיש שהוא באמת עושה שם עבודה טובה בתור המנטור שלהם. ולנועם דוברת, שסיים בחמישיית הטורניר, אליפות רביעית או חמישית ברציפות כבר שאנחנו מסיים, שחקן בחמישיית הטורניר, אז באמת כל הכבוד, ונקווה לראות אותם בטופ בשנים הקרובות. תודה רבה שצפיתם חברים, אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ. יאללה ביי.